אוקיי, אז המטרה לדבר הפעם על הגישה ללימפדנופתיה, קשרי לימפה מוגדלים באזורים מסוימים. אנחנו נראה שזה ממצא די שכיח ורואים את זה די הרבה. בעיקרון, קשרית רגילה צריך להסתכל על המרקם שלה והכל, אבל הגודל שלה אמור להיות בערך 1 סנטימטר, גם תלוי איזה. יש הרבה קשריות לימפה בגוף, הרוב אנחנו לא מרגישים אותם. בעיקרון, קשריות נורמליות, יש אזורים שאפשר למשש גם אם הן נורמליות, אתם רואים באזור התת-ליסטי, במפסעות ובבית שכי. את הלימפדנופתיה אנחנו מחלקים להאם היא מפושטת, זאת אומרת שהיא נמצאת בשתי אזורים שהם לא רציפים מבחינה אנטומית של מסלול הלימפה, ולימפדנופתיה המקומית שהיא רק באזור אחד בודד. יש הרבה פעמים שמגיעים ללימפדנופתיה שהיא מפושטת והיא מקור לא ברור ושולחים להמטולוגים, בערך 10 מהמקרים הם יהיו בלתי מוסברים, יופנו לרופא ורק יופנו לרופא מומחה, ורק 0.1% מהם יהיה בסופו של דבר ממאירות. אוקיי, אז הגישה לבירור זה בעיקר אנמנזה ובדיקה פיזיקלית, אז בואו נדבר כמה דברים על אנמנזה. אתם רואים שמדובר פה על המאפיינים, על גיל החולה, מחלקים את זה למעל גיל 40 ומתחת. מעל גיל 40 יש לנו באופן כללי סיכון של 4% לממאירות, מתחת הסיכון יורד ל 0.4% בלימפדנופתיה מסיבה לא ברורה. משך הזמן זה גם חשוב, אנחנו מדברים על מעל 3-4 שבועות, זה כבר יכול להיות בעייתי. יש לנו כל מיני מחלות, כמו למשל HIV, שיודע להיות עם לימפדנופתיה ממושכת, זיהומים כרוניים, ממאירות שמן הסתם רק תלך ותגדל. האם יש לנו סימנים שמכווילים למחלה זיהומית, בכיוון שמחלות זיהומיות הרבה פעמים גורמים ללימפדנופתיה, אז יחפשו, נגיד באזור הגרון, האם יש כאב גרון. באזור פרוקולריה, אם יש קונג'קטיביטיס, ובהתאם. האם יש תסמינים מכוונים לתהליכים דלקתיים כרוניים או מרירות, שזה חום, הזעות, ירידה במשקל, כאבים מפרקים, פריחות, אלה יכוונו אותנו לשני הדברים האלה. רמזים אפידמיולוגיים, איפה המטופל היה, איפה הוא נמצא, בהתאם לארץ שהוא היה נמצא בה אם הוא היה בחול, האם יש לו כלב, חתול, שאז אם יש חתול אז אולי קצרי דזיז, טוקסופלזמוזיס, האם הוא עם צון ובקר ואז אולי ברוצלוזיס ודברים כאלה. האם יש תרופות? יש כל מיני תרופות, יש רשימה, יש צפלוספורינים, הידרלזין, קפטופרילים, פניצילינים. יש המון תרופות שיכולות לעשות לימפדנופתיה ויש ממש טבלה בסוף שאני לא אעבור על כולה. עכשיו בדיקה גופנית, אתם רואים את ההדגשים, מסתכלים על קשרית הלימפה שאנחנו בודקים, על הגודל שלה, בערך 1 סנטימטר זה הגבול, אבל כמובן זה תלוי איזה קשר לימפה, מרקם שלה, ניידות, האם היא ניידת או לא ניתן להזיז אותה, מיקום, למשל סופרה קלוויקולר, הן תמיד מאוד בעייתיות. כשיש לנו קשרית סופרה קלוויקולרית מוגדלת שאנחנו מרגישים, ממש בעייתי. ופיזור הבלוטות, הכאב לא ממש תורם לנו, יכולות להיות מחלות עם קשרי לימפה כן או לא כואבים, אבל זה לא ממש עוזר לנו להבדיל. ופיזור הבלוטות, איפה הן נמצאות. אוקיי, אז גודל, אתם רואים, בדרך כלל זה לא עולה על 1 סנטימטר, אבל אם אנחנו מרגישים באזור הסופר קלוויקולר ואפיטרוכליארים, כל בלוטה שאנחנו נרגיש היא תהיה בעייתית. סופר קלוויקולרים מאוד בעייתיים. מרקם, אם האבן ממש קשה כמו אבן, זה יכול להתאים לממאירות, גרורות. אם זה נוקשה וגמיש, זה יכול להעיד על לימפומה. אם זה רך, לרוב זה זיהומים, דלקתי ודברים כאלה. אם יש מוגלה בתוך הקשרית, אנחנו יכולים להרגיש פלוקטואציות. וצברי קשרי לימפה שנעות ביחד במישוש, יכול להיות שפיר, אתם רואים פה כל מיני שחפת, סרקואידוזיס, לימפוגרנולומה ונאום, או ממאירות יכול להיות גם, כמו גרורות ולימפומה. אוקיי, אז ניידות, אתם תראו שזה קצת בעייתי. אם זה נע בחופשיות, יכול להיות דלקתי, מחלת קולגן, לימפומה. אם הם לא נעים והם לא ניידים, אתם רואים שגם יכול להיות פה ממאירות סולידית או תהליך דלקתי כרוני. אבל בשני המקרים יש לנו באחד מהם לימפומה ואחד מהם ממאירות סולידית, אז יכול להיות ממאירות. מיקום ופיזור, בהתאם לגורם שלנו, למשל קט סטרץ' דזיז, אנחנו נצפה לקשרי לימפה באזור האקסילה או באזור הצוואר ודברים כאלה, במונונוקלואזיס באזור הצוואר. אוקיי, והנה סופר קלוויקולרי, שוב פעם אני אדגיש, אם אנחנו ממשים באזור סופר קלוויקולרי, זה מאוד בעייתי. אתם רואים פה ממאירות, אחוזי הממאירות מאוד גבוהים, כ-90% מהחולים מעל גיל 40, 25% מהחולים מתחת לגיל 40, זה עצום.
אפשר להגיד למטופל לעשות ולסלווה, וזה יעזור לנו להרגיש את הקשרית לימפה, ואם אנחנו מרגישים קשרית לימפה, זה בעיה. אם זה סופר קלביקולרי מימין, אז ממאירויות במדיאסטינום, בריאות בוושט, סופר קלביקולרי משמאל, זה וירחוב, מה שמנקז לנו את כל הממאירויות, שיכול להיות מהקליות, לבלב, קיבה, הרמונית, שפחית שתן, מאוד בעייתי. היקף הטבור זה סיסטר ג'וזף נוד, נדיר, יכול להיות על גידול סרטני בבטן או בקיבה. אז בלימפדנופתיה המקומית אנחנו מחפשים את האזור לראות אם יש איזה משהו שיכול להסביר לנו למה יש לימפדנופתיה אזורית, כמו איזה, לא יודע, נגע באזור, או איזה תהליך דלקתי באזור, על האור, קיב, משהו כזה. אוקיי. עכשיו, כשיש לנו לימפדנופתיה מקומית, כדאי לחפש גם אזורית כדי בהבחנה מבדלת של גישות לימפה מפושטות. ואז כשיש לנו מפושטות, אנחנו רוצים לבדוק סימנים סיסטמיים, מחלה סיסטמית, חום, פריחות, הגדלת חול, כבד, דלקת פרקים. אם יש לנו הגדלת כבד, לחשוב על דברים כמו מחלות נשיקה, לימפומות, סרקואידוזיס ולוקמיות. אוקיי, אתם רואים פה את הקטע של רגישות לכאב, לא ממש עוזר לנו להבדיל בין שפיר לממאיר, כי כאב יכול להיות ביטוי לתהליך דלקתי, אבל יכול להיות גם נמק ודימומים של ממאירויות. אוקיי, אז אנחנו ניגש אלינו חולה עם לימפדנופתיה, אנחנו רוצים לדעת אם יש לנו הבחנה משוערת או לא. האם זה מסיבה לא מוסברת או שיש לנו איזה כיוון. אז נתחיל אם יש לנו כיוון, כלומר יש לנו איזה הבחנה משוערת, אז יש כמה תסמונות שיכולות להביא לזה. תסמונות מאוד מחלת הנשיקה, זה מונונוקליוזיס טייפ סינדרום, כן, זה לימפדנופתיה, עייפות, תחושה כללית רע, חום ולימפוציטים הטיפיים, זה אופייני לאפשטיין באר וירוס, מחלת הנשיקה. איך אנחנו מבחינים מחלת נשיקה? עם מונוטסט, אבל מונוטסט יכול להיות שלילי, וזה יכול להיות גם שלילי מתחת לילדים בגיל מתחת ל-4. כשזה שלילי אפשר לחכות קצת ובהמשך לחזור על זה ואולי הוא יהיה חיובי. אפשר גם לנסות לעשות IgM, אבל הם אומרים פה שזה לרוב זה מיותר. אולצר או גנדולר סינדרום, שזה בעצם שיש לנו כל מיני קיבים, למשל בטולרמיה, שמגיע מארנב או מקרצייה, שיכולים לגרום לנו לקיב, והקיב הזה יכול לגרום בתורו ללימפדנופתיה. אבל יש לנו עוד זיהומים, כמו למשל עם פטיגו וליים דזיז, שיודעים לעשות קיבים וגם קשרי לימפה מוגדלים, למרות שעם פטיגו זה יותר, נראה לי זיהום שהוא יותר אורי כזה, לא יודע מה הקשר לקיבים. טוב, אוקולוגרנולר סינדרום זה בעצם שיש לנו משהו כמו קונג'קטיביטיס, ואז הקשרי לימפה באזור פרה-אוריקולרי גדלים. אתם רואים פה כל מיני דלקת בלחמית, מחלת שריטת החתול, כי יש לנו מגע עיני, אומרים שגם זה יכול להיות. טוב, HIV זה מה שהתכוונתי שיכול להיות לנו לימפדנופתיה ממושכת, ומפושטת. אתם רואים שהם מדברים פה על לפחות שני מוקדים שלא מפסדיים. עכשיו ב-HIV גם יכול להיות לנו כל מיני זיהומים נלווים, כל מיני קפושי, CMV, טוקסובלזמוזיס, בעייתי HIV, אבל אם יש לימפדנופתיה מפושטת ממושכת שלא מפסעתית, אז נחשוב על זה כאופציה. אוקיי, כשאנחנו מדברים על לימפדנופתיה מסיבה בלתי מוסברת, זה יותר בעייתי, מחלקים את זה לשלוש קבוצות. אם יש לנו לימפדנופתיה מקומית, אבל התמונה הקלינית לא מאוד סוערת וזה רק עכשיו התחיל, אז אפשר לנסות לחכות איזה 3-4 שבועות לפני שמתקדמים ולראות אם זה עזר או לא עזר. לעומת זה, אם יש לנו לימפדנופתיה מקומית, כן? אנחנו מדברים בראשון, אמרתי לימפדנופתיה מקומית עם תמונה קלינית סוערת, ועכשיו לימפדנופתיה מקומית עם תמונה קלינית סוערת, או שזה מעל 3-4 שבועות, אז צריך להשלים ביופסיה לקשרי לימפה. ואם אנחנו מדברים על הקבוצה השלישית שהיא לימפדנופתיה מפושטת מסיבה לא ברורה, אז זה בעייתי, והרבה פעמים אנחנו צריך להמשיך ולהגיע לכל מיני ביופסיות, FNA, להוציא קשרי לימפה ודברים כאלה. אתם רואים פה את הדגש, אם יש לנו לימפדנופתיה מסיבה בלתי מוסברת, אז זה מקרה חריג. אוקיי, עכשיו, עוד הערה שהם נותנים זה שאם יש לנו קשרי לימפה שגדלו, אבל הם נסוגו, והם גדלים שוב, זה בעיה, כי לימפומה יודעת לעשות את זה, יודעת לסגת זמנית, ואז לחזור, אז לשים לב לזה. אתם רואים פה תרשים, שבעצם אומר לנו את מה שאמרנו, אם יש לנו הבחנה ברורה, טיפול בהתאם, אם יש הבחנה משוערת, אז בדיקות בהתאם, אם יש לנו סיבה לא ברורה, אז האם זה מקומי מפושט, אם זה מקומי קצת יותר טוב, אבל בכל זאת צריך לעשות הבחנה, אנמנזה והכל, האם יש חשד
לממאירות או אין חשד, אם יש חשד תפנה לביופסיה, אם אין חשד תעקוב, ואם אין שיפור בנסיגה זה גם בעייתי מאוד וזה יכווין אותנו לביופסיה, כי כמו שאמרנו לימפומה יודעת ללכת ולחזור למשל. אם יש לנו ליפומדיה מפושטת אז צריך לחשוב על מה יש לנו, יכול להיות מונונוקליאוזיס, אם זה חיובי מה טוב, אם זה לא חיובי להתחיל לברר כל מיני טוברקולוזיס, VDRL להגבת, HIV, הפטיטיסים, אנה לכל מיני מחלות כמו לופוס, צילום חזה למחלות כמו סרקוידוזיס, ואם זה לא מצא שום דבר אז להפנות לרופא מומחה, כי זה לימפומדיה מפושטת ללא סיבה שמצאנו ואכן ייתכן וילך לביופסיה. אוקיי? זה הגישה. עכשיו פה אתם רואים רשימה של אזורים ואת ה של מקצועות גם והזיהום שיכול להיות אופייני להם, אני לא אעבור על כל זה. פה אתם רואים את התרופות שיכול לגרום ללימפדמפתיה, בין אם זה פניצילינים, קווינידין, אלופורינול, אטנולול, אפילו בטא בלוקרים, הידרלזין, סולפונמיד, צפלוספורינים. פה אתם רואים את האזורים של הקשרי לימפה ובהתאם לאזור מה הוא מנקז ומה הסיכון. למשל אתם רואים פה את הסופר קלביקולר, כמה שהם יכולים להיות בעייתיים, את האינגוינל שיכולים להיות מ-STD ודברים כאלה, סאב-אוקסיפיטל מזיהום באזור, סאב-מנדיבולר מאזורים בראש צוואר, וסאב-מנטל מ-EBV סטוקלמלנוז ו-CMV, בקיצור את האזורים. פה אנחנו יכולים לראות את הזיהום, את הגורם, ואיך אנחנו, איזה ממצאים יש ומה התבחין, EBV, אמרנו עייפות, חולשה כללית, לימפוציטים הטיפיים, עושים מונוטסט, טוקסולנוזיס סרולוגיות, אבל החולים יכולים להיות אסימפטומטיים. זיהום ב-HIV, כמו שאמרנו, זה יכול להיות בהתחלה מחלה כמו שפעת, עם קשרי לימפה מפושטים פרסיסטנטיים. קט סטרץ, אמרנו, סטרפ בגרון יכול לעשות לנו. לימפה, ליפוגנולומה ונארום, ציינו אותה. צברי קשיות מפסעתיות. צ'נקוויץ', זה קיב באיבר המין שהוא קיב כואב. לופוס, אז אנחנו נבדוק את כל הקריטריונים הקליניים, נחפש פריקרדיטיס, אנה, דלקת פרקים ודברים כאלה, רומטואיד ארתרייטיס, נחפש RF, לימפומה, לחשוב על חום הזרות ירידה במשקל, למרות שירידה במשקל לא תמיד, ואנחנו צריכים ביופסיה, לוקמיות, לחשוב על הפרעות בתמונת הדם, וזה יכול לבוא עם כל מיני דימומים ודברים כאלה, כדי להבחן לוקמיה צריך משטח דם, בדיקת מח עצם, סרום סיקנס, מכל מיני נסיובים שנחשפנו אליהם, סרקוידוזיס, לחפש בצילום חזה קשרי לימפה בשערי הריאה, דיספגיה יכול להיות, נגעים אוריים וצריך ביופסיה כדי להבחן, מחלת קאווסאקי בילדים קטנים, חום ממקור לא ברור שהוא לפחות 5 ימים עם דלקת בלחמיות, פריחה, נגעים בריריות, בלשון תותית והכל, יש לזה קריטריונים קליניים ולא ניכנס לזה. אתם רואים פה שכיחות, סיבות פחות שכיחות ללימפדנופתיה, כמו ליים דזיז עם הסימן כמו מטרה שזה הנגע אוריה אופייני, חצבת אדמת שיכול להיות לנו חיסון, טולרמיות שדיברנו עליהן, ברוצלוזיס, סטיל דזיז עם הקריטריונים הקליניים, דרמטומיוזיטיס זה מחלת שרירים פרוקסימליים, המילואידוזיס מאוד נדיר אבל אתם רואים שגם הוא מצוין פה. טוב, אז קצת עברנו גם על אתיולוגיות, זה היה לימפדנופתיה, לחשוב על מפושטת או מקומית, לעשות אנמנזה ובדיקה גופנית, לחשוב על הגיל והכל, האם יש סימנים למשהו ממאיר או לא ממאיר, לחשוב על איך קשרית הלימפה נראית, מה הגודל מרקם ניידות והמיקום של הסופר קלביקולר מאוד בעייתי. ציינו גם עוד אזור שהוא מאוד בעייתי, נראה לי סופר טרוכלר, לא יודע. רגישות וכאב לא הכי עוזר לנו, למרות שיש מחלות שאופייני להם משהו. דיברנו על אם יש לנו הבחנה משוערת, אז אנחנו חושבים מונוקליאוזיס, כל מיני אולצרים, עיניים שיכולים לעשות, HIV, אם יש לנו סיבה לא ברורה, מקומי פשוט אפשר לחכות 3-4 שבועות, מקומי סוער או מעל 3-4 שבועות נמשך, זה כנראה ילך לדברים כמו ביופסיה, מפושט, אז זה יכול להיות בעתיד, צריך לעשות בירור והכל, ולפעמים יגיע לביופסיה. אתם רואים פה את התרשים שדיברנו עליו, ואחרי זה דיברנו קצת על מחלות, תרופות שיכולות לגרום לזה, ובזה אנחנו מסיימים. זה היה לימפדנופתיה, הגישה להערכת החולה ואבחונו. אתם רואים מה המקור שלי מהאחיות של צה"ל. אם יש לכם תיקונים מהערות נוספות, בבקשה לכתוב קרדיט למקור, ואם יש לי טעויות, אני מתנצל שטעיתי. וזה הכל.